טוב לכולם, uh, תודה רבה שבאתם אחרי הרבה זמן שלא עליתי ועכשיו אני אסביר למה הרבה זמן לא עליתי. Uh, ביום שלישי האחרון, שזה היה ביום הבחירות לראשות העיר, הוא א' שלי על בתיים, <laughs> uh, קיבלתי טלפון לעבודה שאני באמצע עבודה ש... מאחותי שאבא שלי קרה לו איזה משהו, וכנראה הוא קיבל איזה שבץ או אירוע מוחי, ונאלץ לי לצאת מהעבודה בשביל זה. זו הסיבה גם שלא היה לייבים. אני לא אבלבל יותר מדי את השכל, כי זה... אני לא בא להתמסכן חלילה, ואני לא בא שירחמו עליי, והכל טוב, ברוך השם. שורה תחתונה, המצב שלו כרגע השתפר והוא יותר טוב. הוא כרגע מורדם ומונשם, ומחר... יש צפי להתקדם בתהליך, לנסות להעיר אותו ולראות איך אנחנו מתקדמים עם זה והוא כמובן יעבור גם שיקום אחרי הדבר כזה. משהו שחשוב לי להגיד, חבר'ה, הוא הגיע לבית החולים במצב אנוש, עם לישונים מורחבים, מי שמבין קצת ברפואה יבין למה אני מתכוון. הוא עבר ניתוח חירום שארך כשבע שעות בערך. כולנו, כל המשפחה התאספנו בתל השומר, אנחנו נוסעים גם כל היום לתל השומר. כדי לבקר אותו, הוא עבר ניתוח מאוד קשה uh, באזור, ה, uh, באזור המוח כי נהיה לו דימום מוחי מאוד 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 uh, רציני באזור של המוח אז היו צריכים ממש לחתוך חלק מהגולגולת וממש להוציא לו את הדימום משם כי זה היה דימום נורא נורא מסיבי ואם היינו מביאים אותו ממש עוד קצת קצת אחרי אז בואו חלילה וחס היה קורה משהו שלא הייתי רוצה לאחל. שתי דברים שלמדתי מהסיפור הזה חבר'ה, אני כן אשתדל קודם כל לחזור לעשות לייפים כי זה משהו שהוא, שהוא עושה לי טוב, שהוא מעביר לי את התחושה הרעה הזאת, אני כמובן אבקר אותו כל יום בלי קשר, זה לא קשור. אני יודע שהוא רצה שאני אהיה חזק ושאני לא אבכה ושאני אמשיך והכל טוב וזה מה שאני עושה וברוך השם המצב שלו משתפר אז אני יודע שאני אעשה את הדברים שאני צריך לעשות שתי דברים חשובים שלמדתי מזה, זה אחד, אל תאכלו לאנשים דברים, לא משנה מה, אם זה במשחק, אם זה לא, לא משנה איפה, באמת. לא נכנס עכשיו אפילו לפינות של נרניה, לא נרניה, עזה, לא עזה, לא מעניין. נדבר באופן כללי. כי אני עשיתי את זה, ועכשיו אני מרגיש מאוד רע עם עצמי, כי אני חווה סיטואציה שאני איחלתי לאנשים, כאילו, זה קצת... לא, קיצור, אני לא מאחל את זה יותר לאף אחד, זה אחד, שתיים. Uh, הדבר הכי, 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 הכי חשוב זה להעריך את הפאקינג הורים שלנו, להעריך את ההורים ש ש שנתנו לנו חיים, כאילו, זה פסיכי לגמרי. אני לא הערכתי את ההורים שלי מספיק. הם היו מתקשרים אליי, והייתי עושה טובה שאני עונה להם. הייתי... כאילו מפנה להם זמן, אבל לא באמת, אולי הייתי איתם חצי דקה-דקה וכאילו ביי, ואל תחפרו לי וזה. אבל אה, עכשיו, אחרי כל זה, אני מבטיח, כאילו, הבטחתי לעצמי שאני אהיה עם אבא שלי והכל, מה שהוא יצטרך מבחינתי. אני אעזוב את העבודה בשבילו, אני אהיה... מה שהוא רוצה, אני אעזור לו כדי ללוות אותו בתהליך המטורף הזה. אבא שלי לא צעיר, אבא שלי כמעט בין 60. וזהו, זה המסר ש... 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 שרציתי להעביר פה, חבר'ה. תעריכו את ההורים שלכם. כי הם לא יהיו איתנו לנצח, וחס וחלילה, חס וחלילה, לא, לא מאחל לאף אחד, זה יכול לקרות דברים לא צפויים, חבר'ה. יכול להיות דברים לא צפויים, וזהו, אין לי יותר מדי מה להגיד, אני לא רוצה לחפוף ולזיין את, את המוח, הכל טוב, אנחנו בווייב טוב. אני לא עכשיו אצרח ויקפוץ פה ואתרגש מכל ניצחון שאני הולך לעשות פה, אבל כן, אני רוצה לתת לעצמי את השקט הזה. ואת הזמן שלי איתו, יש לי את הזמן שלי איתו, ובעזרת השם הוא יקום, והכל יהיה בסדר, הכל טוב, הכל יהיה טוב, חבר'ה, זה... הכי חשוב זה להאמין. אני אפילו לא מדבר מבחינה דתית, מי שלא רוצה להאמין באלוהים שלא יאמין, הכל טוב, אבל תאמינו, תאמינו בטוב, חבר'ה, תאמינו בטוב. ותלמדו, המסר הכי חשוב, תיקחו מפה מה שאמרתי, תאריכו את ההורים שלכם, זה באמת לא מובן מאליו. בשנייה החיים שלכם יכולים להתהפך ושלי התהפכו בשניות. כאילו, הייתי בעבודה, מהעבודה עברתי לבית חולים, כאילו. אני לא הולך לעבודה כבר uh, מיום שלישי. הייתי חייב להוריד את זה מעצמי, כי אנשים לא הבינו למה אני לא עולה ללייבים, ובאמת רציתי להסביר ולהגיד את זה בצורה הכי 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 לא מתמסכנת, שבאמת תעריכו את ההורים שלכם, חבר'ה. הדור של היום אנחנו ילדים חרא, אנחנו לא מעריכים את ההורים שלנו ואני אחד מהם, ועכשיו למדתי לעשות את זה. אז uh, בסדר, למדתי את זה בדרך הקשה, אבל אני יודע שאבא שלי יצא מזה והכל טוב. אני לא דואג ממנו.